בתי הספר של עמית הם בראש ובראשונה בתי חינוך. אנחנו רוצים שתלמיד ירגיש בית כשהוא מגיע לבית הספר. תלמיד מגיע לבית ספר, הוא צריך לדעת שהבילונות הם סוג א', והשולחן הוא הכי יוקרתי, והדשא כל הזמן צומח. בקיצור, מישהו אתמול נערך והכין את עצמו לקראת בואו של הילד היום. היו את המורות שתמיד נתנו לך את הרגשה הזאת של את לא חדשה, את פה בשבילי, כאילו תמיד היית. ממש היה לי פה טוב וכיף. נותנים לך את כל הגב ברשת עמית כדי שתוכל להגשים את החלומות שלך, את החלומות של הילדים שלך. והאפשרות הגדולה ביותר זה האפשרות לגעת בנשמות של הילדים. מאוד מאוד חשוב לנו שהמחויבות דתית תהיה לא מתוך כפייה, אלא מתוך אפשרות של בחירה. הגדלות של הרשת ללמד תורה לא מתוך התנסות, אלא מתוך הקשבה פנימית לכל ילד וילדה. הכנסנו כמה וכמה פרויקטים, כמו ערבי הורים ובנים קבועים במשך השנה, כמו חונכות של תלמידים שלנו עם הסטודנטים של בר אילן בבית המדרש. הם גם אקדמיים והם גם באים ללמוד תורה בשעות הפנאי שלהם. אנחנו תופסים מהם בני אדם שאפשר לקחת מהם דוגמה. על פי דעתי מצוין זה בעצם מתיחת הגבולות האלו, הדבר הזה שאתה מותח ומנסה להגיע למקסימום, למקסימום, למקסימום שלך. כשאתה אומר שהשמיים זה הגבול, אתה אומר עוד קצת. אני תלמיד במגמות הפיזיקה, כימיה ומחשבים, ובעתיד אני ארצה לעסוק במשהו שקשור בפיתוח תוכנות. לצד שנה אחרי י"ב כבר עם תואר ראשון, זה כאילו, זה נותן לך הזדמנות להתחיל את החיים קצת יותר מוקדם. שתי בגרויות מאחורינו, תושב"ע ומתמטיקה. יחידה ראשונה, ואנחנו מאוד גאים במה שעשינו. יש כ-20% תלמידים יוצאי אתיופיה, עוד כ-20% תלמידים יוצאי קווקז, ויש לנו תלמידים רבים יוצאי ברית המועצות. אבל לזה אני חושבת היופי והאתגר בבית הספר כאן. כאן הילדים מקבלים הזדמנות נוספת שלא הייתה להם בימי ילדותם. ורשת עמית עושה את זה בהרבה כישרון, בהרבה אהבה, משקיעים הרבה מאוד משאבים. שיתוף הפעולה הזה עם בתי ספר ייחודיים, שיש בהם מקום לכולם, יצר פה מודל ייחודי ואיכותי. רשת עמית מעניקה ביטחון כלכלי, אחוז הנשירה מבית הספר פוחת והולך. אחוז זכאים לתעודת בגרות ולתעודת בגרות מיטבית, רק בעלייה. החזון של בית הספר, שהוא כמובן חזונה של רשת עמית, הפך ברבות הימים לחזונה של העיר כולה. מרגע שהרשת נכנסה לעיר, אחוזי הבגרות שלנו דשדשו איפשהו על 40%. אני פרשתי מתפקידי ב-2008, הם חצו את ה-85%. אין ספק שנוכחות הרשת ברשות נותנת גם פלטפורמה וגם אופק והסתכלות קדימה עבורי כראש רשות. יש לה מערכת תכונה ייחודית שהיא ביתרון על שאר המערכות הקיימות, בכך שיש בקרה של נתונים ומאגר נתונים ומשובים הן מהתלמידים והן מהמורים, ויחסי הגומלין בין הרשות לרשת תורמים רבות להצלחת העיר ולהצלחת מערכת החינוך. בשנים האחרונות שלחנו תלמידים לתחרויות גם בישראל וגם תחרויות בינלאומיות. רק בשנה האחרונה היה לנו תלמיד שזכה מקום ראשון בעולם בתחרות פיזיקה, ושני בוגרים שלנו שזכו בזמן שהם היו בבית הספר במקום שני בתחרות בישראל. בית הספר הצמיח בשנים האחרונות פרופסורים חשובים. ברשת עמית ידעו לזהות את הנקודות החזקות שלי, ידעו שאני טוב במתמטיקה, מחשבים וכל הדברים הריאליים, אלקטרוניקה וכו', וכיום אני פרופסור בבר אילן במשרה מלאה. אחד הדברים המיוחדים והחשובים והמהותיים ביותר בעיניי ברשת, כרשת כלפי בתי הספר, זה המטה של הרשת. הם זמינים תמיד בעצה, ביכולת, בהכוונה, וכל מה שהם נותנים לנו כמנהלי בית הספר מול יעדים שהגדרנו ביחד, גם מגובה במשאבים וביכולת לממש אותו, זה חלום של הרבה מאוד אנשים, ואני מאוד מאוד שמח שיש לי את הזכות לעבוד במסגרת כזאת. הרשת מעולם לא הייתה רשת ממיינת, ובכך תרמה תרומה מכרעת,
למערכת החינוך של מדינת ישראל. היה מאוד חשוב ליצור מנהיגות, המנהיגות הצעירה על שם רועי קליין, זכרונו לברכה, שלמד אצלנו בעמית גושדן, והחבורה הזאת, מבחינתנו, אנחנו רואים בה את המנהיגות החברתית הבאה של מדינת ישראל, ואנחנו משקיעים בה. פתאום ראית אנשים שהם מיסיונרים במובן החיובי של המילה, שבאו לשם לתת הנשמה, את הגוף, התערבו בקהילה, עשו גמחים. אני מכיר אפילו סיפורים של מורים שהלכו להעיר ילדים מהכיתות, להביאות, הם לא ויתרו על אף אחד. וזה שינה את כל מפת החינוך ואת כל מפת הערכים בסדרות. הבנות התנדבו במשך שנים במוסדות שונים בעיר, במקומות שונים שזקוקים להם, גני ילדים, בית חולים, ובסופו של דבר הם זוכות לתעודת בגרות חברתית, ואנחנו מאוד גאים שלצד התעודה הרגילה הם מקבלות גם תעודת בגרות שבאמת מציינת את התרומה שלהם לקהילה. מורים שאתה רואה שהמקצוע שלהם חשוב להם, אבל לפני המקצוע שלהם זה החינוך לאכפתיות ולערכים. כשאתה מתגייס עם זה, אז ברור לך, ברור לך שאתה הולך למקום הכי טוב שאתה יכול לתת. עמית זה הבית, עמית זה הלב, בשבילי זה חיוך גדול ואוהב. אנחנו רואים את הבוגרים שלנו בפועל היום, משתלבים בכל הסקטורים של האוכלוסייה הישראלית. אנחנו מבקרים ורואים אותם כרופאים בבתי חולים, באקדמיה, בתעשייה, בהייטק, בכל תחום, בצבא, כמפקדים, כקצינים. וזה נותן לנו את הכוח להמשיך לחנך לציונות, למצוינות, מתוך חיבור אמיתי לתורה. עמית זה הבית, עמית זה הלב, בשבילי זה חיוך גדול ואוהב, בדרך התורה ומתוך אמונה, מקים שורשים עמוק באדמה. עמית זה הבית, עמית זה הלב, בשבילי זה חיוך גדול ואוהב, פנים בקימה ולב אהבה. Thank you.